מי שלא שואב אבק דרכים, לא יזכה לשאוף אוויר פסגות. מדהים. בשביל להגיע לפסגה ולהיות למעלה, כשאתה במדבר, והכל נראה לך, זהו, נגמר. חושב. אין לי לאן ללכת, אני במדבר. אבל בשביל להגיע לאוויר, לאוויר הצח ולשאוב אותו, אז אתה בדרך לפסגה, צריך ללכת מדרגה ועוד מדרגה, וכשאתה עושה ככה עם הרגל, יש אבק. מה קורה? האבק. האבק בא אליך ואתה נושם אותו. אז ברגע שאתה נושם את האבק, אתה אומר, רגע, אני עכשיו, קשה לי. אבל כשתגיע לפסגה, תזכה לשאוב את אוויר הפסגות. אז קודם כל, בוקר טוב. היום אנחנו נמצאים ביום י"ג, ערב פסח שני. אני פה עם שם טוב סימנטו, חברי ידיד נפשי היקר. אני רוצה להגיד קודם כל, לפני שנתחיל את כל השיחה הזו, שאני מאוד מתרגש. חיכינו ליום הזה מאוד, מאוד, כל כך הרבה זמן. ושמי רוני מולג'אנוב. אני אשמח שם טוב שתשיג את עצמך, תן קצת פרטים עליך, מי אתה, מה אתה עושה היום בחיים, למה התכנסנו בעצם לשיחה הזו המעניינת והמרגשת מאוד. ויהיה מעניין היום. עוד דבר אחד אני רוצה להוסיף, שאני כבר אומר לך שאני הולך להפתיע אותך בשיחה. יש לי משהו שבבוקר נזכרתי, ואני רוצה להגיד כמה חלק גדול אתה מהחיים שלי, ואנחנו נתחיל. בוקר טוב לצופים, בוקר טוב לך. בוקר אור. ידיד נפשי, רבי רוני מולג'אנוב. אני קצת מתרגש, אז בכל זאת, זו פעם ראשונה שאני הולך גם לדבר על עצמי, ו... פעם ראשונה שאני יושב איתך גם מול מצלמות, כן. כי כל השיחות שלנו זה היה תמיד טלפון או זום או פרונטלי. או בגינה או בעבודה או בזה, אבל פה זה ככה... Hey, יותר מדי רשמי כזה. אנחנו עושים את זה כי אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לעשות את זה. אז קודם כל אני שמח להיות כאן. אני שמח שהזמנתם אותנו. וזהו, אני אספר קצת על עצמי. קוראים לי שם טוב שי סימנטוב, למי שלא יודע. אני היום בן 32. יש לי ברוך השם 3 ילדים. אישה מדהימה. עוסק במקצועי כספר גברים. הייתי ספר נשים בעבר, ביחד איתך. תכף נספר על זה. היום אני ספר גברים. ביחד עם השותף שלי, יש לי עוד שותף. רבי יצחק ישראלוב, שביחד... ביחד פתחנו למספעה, המספעה נקרא מספרי צ'פלין, באור יהודה, עושים הרבה חייל. מה זה אומר ספר גברים? זה, מה זה, ברבר שופ כזה? יש לנו... תתאר לי טיפה איך... מספעה באמת. שנקראת מספרת צ'פלין ברבר שופ. שם יפה. המספעה שלנו היא עוסקת ב... כל עולם השיער החדשני, המודרני, של עולם הגברים. עכשיו, גם אנחנו מתעסקים בחלקי לילדים, חלקי לילדים בני 3. יש איזה בידול אצלכם בעסק. נכון. הייתי שמח שתחדד את הנקודות האלה. אז כי... אנחנו מתעסקים בהרבה דברים שקשורים לעולם היופי. אני אפרט אחד אחד, נעשה את זה בקצרה. קודם כל זה תספורות. תספורות מכל הגוונים, מכל הסוגים, הכל ב... לפי ההלכה, הכל מה שמותר. אנחנו עובדים רק לפי איך שבאמת צריך ואיך שבאמת מותר לספר. מה זה אומר לפי הלכה? אני היום בא להסתפר, אני אומר לך, תעשה לי אפס סכין. אז יפה. אז אפס סכין אנחנו לא עושים. אוקיי. גלגלת אנחנו לא עושים. מה זה אומר גלגלת? בהתחלה הגלגלת זה המכונה הזאת ש... כמו גילוח כזה, ממש אפס. אוקיי. מכונת גילוח על אפס ממש שלא עושים בפיות. אין לי בעיה לעשות כל הראש בפיות, הלקוח יעשה לעצמו. אוקיי. בהתחלה היה קשה, כי אור יהודה זה מקום שהרבה עושים שם אפסים וגלגלות, אבל פה נכנסת האמונה. ואמרנו, מה שאסור לעשות, לא עושים. אז ברוך השם, עובדים בצורה הלכתית, בצורה מכובדת, בצורה שמכבדת גם אותי כבעל מקצוע וגם את, את מה שאני מייצג, okay. שזה האמונה שלי והדת והכל, וגם מוצאים אנשים... מאפס וגלגלת יש הרבה שבאו ופשוט התחילו להסתפר בצורה הקשרה ואומרים רגע אף פעם לא ידענו, לא ידענו שבכלל זה אסור ובאמת אנשים באים ועושים את השינוי הזה אז ברוך השם יש לנו הרבה זכויות. איזה יופי. מה זה לנו? אני אעצור אותך. אני חייב לפני שאתה עוצר אותי, כל מה שאני אומר זה ביחד עם השותף שלי
יצחק ישראלוב. איש מדהים, מדהים. ידיד נפשי, שאנחנו עושים את כל הדרך הזו ביחד, וחייב לציין, אי אפשר להגיד כל הזמן אני ואני. כל היופי בעם שלנו, שנדע לפרגן אחד לשני. אז פה זה המקום לפרגן לו, ולהגיד לו גם תודה רבה על כל הדרך שהגענו ביחד לדרך הזו. אז זה על הספרות הגברים. והמקום שלנו גם מתעסק בחלקי לילדים. ילד שמגיע לגיל 3, שזה ממש מעניין אותי. זה טקס ממש מרגש. אוקיי. יש לנו מכונית כזו יפה, שהילד יושב בתוך המכונית הזו. אנחנו עושים לו תמונות וכל מיני צילומים עם המשפחה ו... מכינים את ההורים הקרובים. לפני? ההורים מכינים את הילד לפני. זהו, אתה אומר להורים, תכינו את הילד. כן, תדברו איתו, תשתפו אותו, נותנים לו איזה מתנה ככה יפה. ובסוף הטקס גם הוא מקבל תעודה. מאמן, מדהים. מקבל תעודה, שבתעודה הזאת שמים לו חתיכה מהשיער, ושם רשום שלכבוד ככה וככה, שהגעתי לגיל 3, ואז את התעודה הזו תעורה בעצם בבית, בחדר שלו, וככה יש לו גם מזכרת, וגם זה חוויה שהוא לוקח אותה, וגם ההורים וכל המשפחה למקום אחר. הייתי אומר, הפצת היהדות, זה מעניין מה שאתה אומר פה, כי זה משהו מיוחד, לא רואים את זה באף מקום, אני לא הכרתי, בתור ספר אפילו, וספר לשעבר, אבל עדיין הייתי מספר ילדים, ואני יכול להגיד לך שקודם כל עצם העשייה זה, אני קורא לזה הפצת היהדות בגמלותו, כאילו ממש רואים את זה. אוקיי, עכשיו חוץ מתספורות חלקה שאנחנו עושים לילדים, אנחנו גם מספרים ילדים. ילדים כל הגילאים מספרים, עושים תספורות יפות, מדויקות. יש טיפוח במקום? עכשיו, מה שבאתי להגיד, שגם יש לנו במקום דברים שאין אותו בכל מספרה. אנחנו גם עושים שעבוד לגברים, עושים טיפולי פנים לגברים, טיפולים שמנקה את כל השחורים וכל הנקוביות השומניות שיש לנו. יש לנו טיפול מיוחד, טיפול מסכה, טיפול למכשיר עדים. עושים פשוט את הכל. גם גבר מגיע לו שהוא יתפנק, וזה הבנו עם השנים. כי כל הזמן האישה באה ואומרת, אחות את זה 1,000 שקל, אני רוצה ללכת, או שנשים עצמאיות, כן? שלא ישמע שאנחנו נותנים לנשים. כן. נשים היום עצמאיות ויכולות לעשות הכל לבד, אבל הכוונה שלי שהיום אישה הולכת לספר, עושה גוונים, עושה צבע, עושה תספורת, עושה זה, עושה זה. בסופו של דבר מוכרים לה איזה שמפו, מסכה, יוצאת 1,500 שקל, בעלן על הנסגב, אז שבא מפנק את עצמו, ועושה תספורת, ועושה שעבה בפנים, ועושה טיפול יופי כזה, טיפול שקצת חומרים, ומסאז' קצת בפנים, ובאמת מרענן את הנפש שלו. מרענן, יוצא בן אדם חדש, זה... אז הוא משלם כמה שקלים יותר, הוא לא מגיע לסכום הזה, זה 200 שקל, זה גג הטיפול לא, הכי פרמיום שיש אני לנו. אני חושב שאחד הבעיה של, אחד הבעיות שגברים לא עושים טיפוח, כי אולי הם מתביישים, וכשאתם מספרת גברים, וזה רק גברים, זה כמו להיכנס למלתחת גברים, אז אין בושה. זה היופי, זה בעצם, זהו, זה מה שאני... זה בעצם המטרה שפתחנו את המקום הזה, שהוא מיועד רק לגברים. שגבר יושב במקום, הוא לא יראה עוד אישה לידו, או אם זה... זהו. או רק אם זה אמא של איזה ילד או משהו. כן. אבל... עדיין, זה בסדר. עדיין, ההרגשה שלידך, בעמדה לידך, יושב עוד גבר שעושה טיפוח. וגם בנינו את העמדות בצורה כזאת שכל עמדה רחוקה מהעמדה השנייה, שאתה יכול לשבת ולדבר. הרי מה זה ספר? ספר זה פסיכולוג. זה פסיכולוג שלך. ברגע שאתה בא לספר ואתה נפתח אליו והוא נפתח אליך, אתם נהיים חברים, אתם נהיים, אתה פשוט יודע עליו הכל ויודע ממך הכל. כשבן אדם רוצה להוציא אינפורמציה, לאן הוא הולך? לספר. הולך לספר. זה ברמה שאפילו אירועים וכאלה בקרבה. אם זה אירועים ואם זה, תכף אנחנו מדבר על איך אנחנו התחלנו, עכשיו אני מדבר על הזמן הקיים כרגע. אני רוצה משהו ששכחתי ואמרתי לעצמי, אבל מההתרגשות, אז קצת ברח לי מהראש. אם לא היית מתרגש, הייתי מרגיש קצת משהו פה לא בסדר. אני רוצה להגיד תודה רבה קודם כל למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כי זה שאנחנו יושבים כאן היום ביחד, אחרי 6 שנים, בערך 6-7 שנים שכבר נפרדנו מהעסק הקודם שלנו, אז יושבים כאן ביחד בתוך נחת שמחה ובריאות, ומחייכים ומדברים ויכולים לשתות ויכולים, זה כל כך אנחנו צריכים להודות לבורא עולם. אז אנחנו לא יכולים להתחיל את הפודקאסט הזה או איך שזה נקרא בלי להודות לאבא.
שאני רוצה להודות למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז אני אחזק את מה שאתה אומר. עצם העובדה שאתה, שם טוב, ואני רוני יושבים פה, זה כבר מראה על הודעה לבורא עולם. כי זה המטרה שלנו פה. בסופו של דבר אין לנו מטרה להציג את עצמנו ומה עשינו. אנשים יודעים. אבל כן להראות לקהל, למי שיצפה בסרטון הזה, זה לא ללמד אותו איך לחיות, זה לא ללמד אותו מה לעשות. אנחנו פה מעבירים ידע שעברנו בצורה אישית, הניסיון. ולכן אני אומר, זה כבר הודעה לבורא עולם. ואני מאמין שיש הרבה על מה לדבר, ועכשיו אנחנו נרוץ על זה. בוא נעשה ככה, אנחנו הרי התחלנו בשנת 2012, תחום הנשים, לא חשבנו, עוד הפעם, באנו מרקע בבתים שהם לא הכי דתיים, אבל הנה, הילד ילך ללמוד בבית ספר דתי, זה מקום טוב, זה שמרני, יכבדו את ההורים, זה ידוע. ואמרת, שי בא אליי שם טוב, אומר לי, תשמע רוני, יש מקצוע פגז, מקצוע הזה עושים הרבה כסף, ואנחנו בוחרים, אוהבים כסף. אוהבים לעבוד גם עבודות כפיים. אז משכת אותי איכשהו בצורה לא צורה, ביכולת השכנוע שלך המדהימה. אני לא מאשים, אני אומר, אני אראה לך שגם כמו שהכנסת, ככה יצאנו, אבל מה היה בדרך? אז אמרת לי, בוא, אני אסדר לך מחיר טוב. והתחלנו את דרכנו כתלמידים בבית ספר יאיר ורות, יאיר הדגול והאהוב שלנו. ווואלה, התאהבנו בתחום, התאהבנו לא רק בתחום אלא באנשים, הרי בסופו של דבר אני מכיר אותך, אתה אוהב אנשים, אני אוהב אנשים, עד היום אנחנו עוסקים עם אנשים, לא במשרד סגור, אתה עם עצמך. ולכן אני אומר שהתחלנו את דרכנו וכבר מאז ידענו שאנחנו הולכים לפתוח, בלי ששום תכנון, בלי שום כוונות, כן, עצם העובדה שהיינו פה ביחד, אנחנו בעצם יצרנו מסלול שתוך לא משנה איקס זמן אנחנו הולכים לפתוח עסק. אבל הייתי שמח שנלך עוד קצת אחורה, לכיתה א' ב'. איך התחיל החברות, אחורה בזמן בדיוק, איך התחיל החברות, בכלל איך הכרנו, הרי שאנחנו גרים באותו עיר ואותו בית ספר, אבל זה לא אומר ש... כי היו הרבה שהיום אנחנו לא בקשר איתם. מה היה מיוחד שם? תספר לי את זה, כי אני כבר לא זוכר האמת. אז אני זוכר, וברוך השם, ההיכרות שלנו התחילה בעצם ממריבה. ילדים, נכון. מתווכחים, רבים, זה רוצה את שלו, זה רוצה את שלו, ככה זה. היה איזה משהו על השולחן, אני זוכר. אז כן, לא יודע, התווכחנו על איזשהו משהו בכיתה, ו... אפשר מרבה... להגיד שהרמנו ידיים, כן, זה, היה, לא היה, כזה, היה שם ידיים. לא כזה זוכר, אבל כן, היה שם איזושהי מריבה. והמורה בעצם התקשרה לאמא שלי, והמורה, שי, בזמן היום קוראים לי שי בבית ספר, לא יום הכי את השם שם טוב. שם חיבה, שם קיצור כזה. כן, אז שם שם מתנה ברוך השם. כן. אז אמא שלי אמרה למורה, מה הפתרון? למה הילד צריך להיות משה? ילד קטן, כמו לכיתה ב'. אז אמרה, הפתרון הוא כזה, תדברי עם אמא של רוני, אני רוצה שהילדים האלה, העונש שלהם זה כל יום להיות ביחד במשך שבוע. אחרי בית ספר, אני הולך אליך, אתה הולך אליי. אני אומר לאמא שלי, מה אני אלך אליו, מה הילד מעצבן וזה. גאונה. זה הפתרון. אז מהשבוע הזה שאנחנו היינו צריכים להיות ביחד, ככה גם הכרתי את אח שלך, את אבי ואת אבא ואת אמא, וממש נהייתי בן משפחה עד בכיתה ב', שבא אליך הביתה, ופתאום אנחנו לא יודעים, צריכים ללמוד איך להסתדר, ומוצאים את הדרך להסתדר. ו... לא היה ברירה, כאילו, שמו אותך בקפסולה, אתה חייב. שמו אותנו באיזשהו מקום, ו... מטורף. ומשם זה התחיל, ומשם יש לנו סיפור ארוך ש... היה פיצול לבד. לא שנה ולא שנתיים, אנחנו נסיים את זה. אתה רוצה ממש את כל הפרטים? לא, אני אומר, היה פיצול אחר כך. היה פיצול בכיתה, לא זוכר איזה כיתה, אתה עזבת, אני חושב, את הבית ספר. בכיתה A, אני המשכתי שם לישיבה, בית ספר שערי ציון, שיש לי גם הכרת הטוב ממש. לכל הצוות של המורים שם, וכל הצוות של... בוא נגיד שהשורש משם, שורה התחתונה. השורש זה הכי חשוב. השורש זה משם, הכרת הטוב הזה. ויום אחד נפגשנו, אני חושב במקדונלדס, איפשהו? כן, לא, בעיר. לא זוכר, בעיר, באיזשהו מקום, ופתאום אני אומר לעצמי, ואמא שלי הייתה לידי. כן. אמא, הנה רוני, את זוכרת הטוב, אתה אומר... ופתאום התחבקנו, והתברר שאתה ובדודה שלי מילן, השכני באותו בניין. כן, אתה קומה רביעית, היא קומה שלישית. היא קומה שלישית. והייתי בא לדוד שלי, ופתאום אני רואה אותך, ילדים, בני כמה היינו, 14.
מדהים. הייתי בסביבות הגיע 14. איכשהו הגורל עוד פעם הפגיש. הגורל עוד פעם הפגיש בינינו, אבל פה הפגיש בינינו, ונתן לנו את דרך ההצלחה שלו. ומשם הלכנו לאורט שפירה, למדנו באורט שפירה ביחד, חשמל, טכנאות שיניים. אז בסוף אמרנו לא, נלך על חשמל, עבדנו בחשמל, ביחד עבדנו בחברת החשמל. זה בית ספר מקצועי שפעמיים בשבוע אתה עובד, ושאר השבוע אתה לומד. עבדנו בחברת החשמל. יום אחד אני זוכר שרצינו לעזוב, לעשות ככה איזשהו קריירה. כן, כי הרגשנו שאנחנו לא ממצים את עצמנו, היינו מספיק בוגרים, והרגשנו שזה לא לפה ולא לשם. אני יכול לחדד את הנקודה הזו שהיום אני מבין אותה. מסגרת לא דיברה אלינו. מסגרת זה משהו שהוא ממסגר אותך, ובאופי אנחנו אוהבים להחליט, לקבל החלטות לבד, ואפילו לקחת סיכונים. ולכן זה משהו שהוציא אותנו מהמסגרת. היינו תלמידים טובים, המורה, המנהלת לא ויתרה עלינו עד היום. אני זוכר את השיחות שלה. יש לה עדיין את התעודת פרידה בחדר שהבאנו למתנה. אבל אחד הדברים שהבנתי שאוקיי, אני כאילו, שנים זה משך אותי, למה עזבנו את הבית ספר? ועוד מתי? שהיום אני אומר את זה לאחותי, היא צוחקת עליי. ביוד א' עוד שנה? בדיוק בסוף. מיצינו, זאת אומרת, אנחנו רצינו להיכנס לדרך עצמאית, לא משנה מאיזו סיבה, אז שם בעצם פתרתי עם עצמי. אתה זוכר שלפני שעזרנו את בית ספר, איזה מהלך עשינו? כן, נצאנו לפולין כתלמידים מצטיינים. כן, כתלמידים מצטיינים. לא, אבל היינו מצטיינים. תלוי במה, אבל היינו מצטיינים. היינו מצטיינים, בוודאי שהיינו מצטיינים. אני זוכר שאמרו לנו שיוצאת משלחת של ילדים קצת בעייתיים ובלעדינו לא יוצאים. כן, ואמרתי לה, מחנכת, תשמעי, זה עולה 6,000 שקל, אין לי. נעשה לכם סבסוד. עשתה לנו סבסוד, אני ואתה שילמנו 1,800 שקל, 8 ימים. בחיים אני אשכח את זה 8 ימים, והיה לנו טיול מדהים, זה פעם ראשונה שהיינו בחול. דרך אגב, מי ששומע אותנו, אני מאחל לכל ילד, ומי שלא הלך לטיול בפולין, חייב לעשות את המסע הזה. אני חושב שבפולין זה לא טיול. היהודי. זה משהו שכל יהודי חייב להיות שם. חייב לעשות את זה, הוא והילדים שלו. למה? כל מה שאתה רואה שם, כל מה שעברנו בשואה, כל מה שמנסים היום לעשות. לעשות לנו, ואנחנו אף פעם לא מתייאשים, כי יהודי זה מעל המזל. יש לנו את העם שלנו. יש הבטחה מבורא עולם. יש לנו את הארץ שלנו. ואתה יודע, אם אתה תזכור בדיוק מתי הנקודה שרצינו לעזור, אני זוכר את זה טוב, זה היה במטוס, בחזרה לארץ. בחזרה לארץ, כן. אמרתי לך, אורי. משהו השתנה שם. בדיוק. אחרי שראיתי את כל מה שראיתי, וגם אתה, אמרתי לך, רוני, זה לא, אנחנו מזבזים את הזמן. את הקביעות בידיים מהקור, והיינו לבושים. כן, קביעות. אתה זוכר את זה? אז שם משהו קרה. משהו ששבר אותי. ואמרתי, אני לא ממשיך יותר. לא שלא ממשיך יותר בבית ספר. אני רוצה לעשות משהו אחר. קודם כל, אני רוצה חופשיות. חופשיות. אני לא רוצה להיות כבול. אני רוצה לעשות משהו של להיות חופשי. כמו האמנון שלנו, להיות עם חופשי בארצנו. ואני יכול להגיד לך שחשבת על זה, אבל לא חשבת על זה. זאת אומרת, זה משהו שבער בך בפנים, נכון. אבל לא ידעת למה. לא ידעת מה הסיבה. היום אתה מבין את זה, בדיעבד. נכון. אבל עשית בלי לחשוב, וגם אני, אבל זה משהו שבער מבפנים. משהו שבער מבפנים. אז זה... תשמע, שבאנו למנהל, אמרנו, אנחנו רוצים לעזוב, ואומרת, חבר'ה, איך אתם רוצים לעזוב? קיבלה חום. אתם רק עכשיו טסתם לפולין. אז סבסדנו לכם את הטיול וכל, ומה עשינו? הבאנו לשעון או מכתב משהו עם התמונה שלנו, ואמרנו, תתלי את זה בחדר, שכל פעם שתתגעגעי, תוכל להסתכל עלינו. זה נקרא, הרצחת וגם ירשת. אז אם את שומעת אותנו, אנחנו מצטערים. מנהלת בקי או ריקי? ריקי. יפה, אתה זוכר. אני זוכר. תשמע, אנחנו גדלנו על זה. זה היה שהיינו בני 15, 16. היום אנחנו בני 32, כמה... כמעט מעל 18 שנה. 18 שנה זה הרבה. תראה, משם לאן התגלגלנו? זהו, זה מה שאני בא, אני הייתי אומר על הסיסיות, בוא ניכנס לסיסיות. אבל רגע, מה עם הצבא? נדבר כמה מילים על הצבא. כן, בסוף החלטנו שאנחנו מתגייסים, תורמים למדינה אחרי מה שעברנו. עשינו שירות, כל אחד לא מלא, אבל הוא היה זמני. שם טוב התגייס ראשון, משך אותי איתו, היה לנו חוויות מדהימות, עלינו על מדים, ירינו בנשק, עד היום אנחנו... עשינו מסע קומטה. מסע קומטה, מופת פלוגתי. נכון. אני לא אשכח את זה. מה ההבדל בין מסתיין למופת? תמיד שאלתי את הקצינה שלי. מופת זה הטופ.
עכשיו, אמרתי לה, מה ההבדל בין מופת פלוגתי? אומרת, תהיה טוב, תהיה מופת. אז ההבדל, שתדעו, מה ההבדל בין מופת פלוגתי למצטיין פלוגתי? אוקיי. שמצטיינים יש חמישה. חמישה, זהו. מצטיינים יש חמישה, בכל תחום יש מצטיין. אבל מופת יש רק אחד. שמופת לוקחים ממנו דוגמה למופת. דוגמה אישית. לא שאחד שלום אני אומר על עצמי משהו מתגאה. לא, ברור, אתה פשוט חידדת את הנקודה. אבל זה משפט שהיא אמרה לי, הרי אני בצבא שלי, אני אספר לזה משהו קטן. אני ברחתי כבר, הייתי בטירונות בחוות השומר. מקום מאוד קשה לעשות שם טירונות. ובעצם מה עשיתי? מה חטאתי? פשוט לא סיימתי כיתה י' ב', סיימתי רק כיתה י' א', אז בגלל שהשנה הזו שלא סיימתי, קיבלתי מכתב, אתה בחוות השומר, ששם השם ישמור לזה אנשים נמצאים. והיה לי מאוד קשה נפשית להיות שם. אז לקחתי את התיק. התחלתי ללכת, לרדת לכיוון האוטובוס, אמרתי, אני זהו, עוזב את הצבא. הגיעה אליי המפקדת שלי, רצה אחריי, אומרת, תקשיב, אני אגיד לך משפט אחד, והמשפט הזה חרוט עד היום בזיכרוני, ולפי המשפט הזה אני גם עובד. היא אומרת לי, המשפט הוא הולך ככה. אתה זוכר את המשפט? אני זוכר, ברור. אתה לך את הכבוד. מי שלא. מי שלא שואב אבק דרכים, לא יזכה לשאוף אוויר פסגות. מדהים. בשביל להגיע לפסגה ולהיות למעלה, כשאתה במדבר, והכל נראה לך, זהו, נגמר. חושב. אין לי לאן ללכת, אני במדבר. אבל בשביל להגיע לאוויר, לאוויר הצח ולשאוב אותו, אז אתה בדרך לפסגה, צריך ללכת מדרגה ועוד מדרגה, וכשאתה עושה ככה עם הרגל, יש אבק. מה קורה? האבק. האבק בא אליך ואתה נושם אותו. אז ברגע שאתה נושם את האבק, אתה אומר, רגע, אני עכשיו, קשה לי. אבל כשתגיע לפסגה, תזכה לשאוב את אוויר הפסגות. בשביל להגיע לפסגה, צריך לשאוב את האבק של הדרכים. אמרה לי את המשפט הזה, ואמרתי לה, אני אהיה מה הכי גבוה שאני יכול להגיע בצבא. היא עומד מופת. אמרתי לה, אני אהיה מופת. וברוך השם זכינו לזה. ששם בעצם היה לך את ה... ואם אתה זוכר, פתאום נכנסתי לאדרנלין, ופתאום התחלתי להסתגל, להסתגל לחברה הזו, החברה שלא... שדרך אגב, הספרות עזרה לך שם, גם לי בעצם. כן, וכבר באתי ספר, כביכול התחלנו את הקורס לפני כן. מה זה ספר? היינו מספרים. וזכיתי שבצבא גם היינו ספר... וככה התחברת והתיידעת. משם התחילה העלייה. אפשר להגיד... שבצבא קיבלתי המון ביטחון. בדיוק. פתאום אתה עצמאי, פתאום אין אבא, אין אמא. אתה יורד לחדר אוכל, אתה צריך לאכול, אתה צריך לישון, אתה צריך להסתדר עם אנשים. אז... לסיכום מה שאתה אומר, אם אדם לא לומד תורה יום-יום כמו אברך לצורך העניין, אתה בעצם ממליץ שזה חובה, כן? זה לא המלצה, זה חובה. אבל באמת לא לוותר על הנושא של הגיוס. כי הנושא של הגיוס זה קודם כל תרומה. הנושא של הגיוס הוא קודם כל, אני אתקן אותך. לפי דעתי הנושא של הגיוס הוא הרבה יותר מתרומה למדינה. תרומה לעצמך, בדיוק. ברגע שאתה עכשיו בא לעזור לי במשהו, אל תחשוב שאתה עוזר לי. אתה אוטומטי עוזר לעצמך. אתה קודם כל עוזר לעצמך. אני באתי, עשיתי טובה לשכן שלי, אמרתי לעצמי, מה, אני עושה לו טובה וזה. אתה לא עושה לו טובה, אתה עושה טובה לעצמך, כי החיים זה בומרנג. חד משמעית. וכשאני עזרתי לך שהיית באיזשהו מפלט, היום אתה עוזר לי. ככה זה החיים. אותו דבר פה בארץ שלנו. אם אתה יושב ותורתך אומנותך, ואתה יושב ואתה לומד ואתה מרביץ תורה להגדיל תורה ולהדירה, אין בעיה. יש לך דרך מסוימת, אתה עומד בה ואתה רציני בה, אין בעיה. תשב ותלמד תורה. אנחנו בעד לומדי התורה, ותכף נדבר גם על זה שפתחנו בית כנסת וכולל ברוך השם. אבל אם אתה לא שם, אל תעבוד על עצמך. תהיה אמיתי עם עצמך, כי הצבא יעשה לך רק טוב. הצבא יעשה לך רק טוב ויבנה אותך. אז מי ששומע אותנו, שידע, אם הוא לא בדרך הזו באמת חזק, שלא יעבוד על עצמך. אתה יכול להגיד לי שהיום 80% מהניסיון ומהכוח ומה שדחף אותך זה הצבא. הביטחון זה הצבא, והניסיון זה הצבא, והאנשים, והקשרים, והכל. כי שם אתה מקבל בעצם בחינם, בחינם. אומנם אתה חושב שאתה נותן בחינם, אתה מקבל במות שבחוץ לא תוכל לקבל. מה אתה יכול עכשיו לפקד על 100 איש בחוץ? בדיוק. זה צריך להיות מינימום תואר שני. נכון, אז לכן שם זה נותנים כלים. אנחנו לא נרחיב על זה, אבל צבא זה דבר טוב. וגם אם אנחנו לא נשאר את המדינה ולא נשמור, כל אחד, הרי צבא זה כמו פירמידה, אומרים לנו, אז הייתי שואל, שאלתי את המפקדת שלי, אמרתי לה, מה זה שין גימל? כן. מה זה ספר? מה אתם צריכים אותי? ספר, מה זה התפקיד הזה בצבא? כאילו, מה, הוא לא יכול לספר בבית? הסביר לי שכשיש פירמידה, ואתה לוקח את הקלף הכי קטן בפירמידה, לא משנה, כל הפירמידה. לא שווה כל הפירמידה. אז כל אחד שבא ותורם, אפילו באת והיית משק ממטרות, אבל באת, התגייסת, שמת מדים, עשית משהו בשביל מישהו אחר,
אז אתה חלק מהפירמידה שנקרא צבא הגנה לישראל, וזה זכות להיות זכות. חלק מהפירמידה הזאת. חד משמעית. אז עכשיו סיכמנו בעצם עד הצבא, איפה, איך הכרנו, מה עשינו, מה רכשנו בדרך, מה עזבנו, מה בנינו, והחלטנו לפתוח מספרה, בסופו של דבר, מספרת נשים, שכוללת את כל מגוון השירותים, כולל מכירת מוצרים. וכמה היינו? 19. פתחנו את זה בין רגע, בהחלטה, אחרי שעבדנו באותו רגע כשכירים אצל ספר, שהיום הוא שכן שלי, אבל בשורה התחתונה, החלטנו אחרי יום, שאם אנחנו מתפטרים, מתפטרים ביחד, ופותחים עסק אחרי יום. מצאנו את העסק הזה, איך אומרים, השם זימן לנו את הכביש שהתבלבלנו, מצאנו עסק, חתמנו חוזה, ופתחנו את המספרה, משכן בינתנו, נקרא לזה. כן. הלך טוב, התחלנו לעבוד, התחלנו להריץ. בשנה השנייה, אני לא אשכח את זה, שם טוב, משהו בער בנו, זה לא אנחנו. זאת אומרת, גם מצד אחד הדת, כי שתינו כבר התחתנו, אתה התחתנת קודם, אני אחרי איזה שנתיים, ובשורה התחתונה משהו הפריע. זאת אומרת, לא בגלל שהיו לנו איזה מחשבות מסוימות, אלא פתאום זה לא מסתדר עם מה שאתה מאמין בו. אני חייב להגיד לך מה שקרה לי אתמול. אתמול אני מספר ילד, ואימא שלו זה קרן, אתה מכיר את קרן? קרן, שבת של גיאורה ו... כן, ברור. אוקיי. הספרית אימא שלה. אורלי. כן. בקיצור, היא שומעת שאני מדבר איתך בטלפון, באותו זמן אני דיברתי איתך לגבי מתי להגיע וכולי, אנחנו הכי אמיתיים, מדברים חופשים, אז אמרתי לה, רגע, שנייה, אני צריך לדבר בצד, כי אני לא נוהג לדבר על הראש של הלקוח, אז לקחתי רגע לצד ואמרתי לך, רצית לדבר על איזה משהו? כן. דיברנו כמה שניות וניתקתי את הטלפון, ואז אמרתי לה, את זוכרת את רוני? אומר לי, בטח, ואומר לי, אתה יודע מה? שיש לה בבית תמונה באלבום, שאני ואתה עושים לה תסרוקת בחתונה, נכון. ועושים לה תסרוקת שנייה, נכון. לה ולאמא שלה ולבדודה שלה, והיא אומרת לי, בונה, היא אומרת לי, אתה זוכר את התקופה הזו? מטורף. אשכרה בחתונה, עשיתי לה תסרוקת, והיום אני מספר את הילד שלה שהוא כמעט בן 8. מטורף. אז תראה את הגלגל, זה ככה משהו שהיא הזכירה לי. באקראי, כן, מעניין. ופתאום חשבתי על זה, אמרתי, יואו, בונה, ושכחתי מזה לגמרי. תראה איך הזמן טס. אז עכשיו אני אתחבר למה שרצינו לדבר עליו. לדבר עליו. אנחנו עצרנו בזה שפתאום... אני אגיד רגע ברכה, שתי קצת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. התחלנו, פתחנו עסק, עבדנו יפה, ופתאום באמצע הדרך כזה, בוא נגיד בשליש הראשון, התחלנו להרגיש לא בטוחים במה שאנחנו עושים. לא בגלל ש... לא הצלחנו, אלא הצלחנו והצלחנו יפה, בגלל. וראינו ממש בקו המחשבה להתפרץ, וזה תמיד היה המחשבה שלנו, כמו שלקחנו את הסיכון מכלום, עלינו על גל, ואז משהו פה פתאום נעצר, ואני אשמח, או האמת שלא שאלתי אותך, בחיים, הנה, הכי פתוח, מה באמת גרם לך לעשות גם את הצעד הזה, להרגיש שזה, אוקיי, משהו פה צריך להשתנות, מאיפה באה ההתחזקות הזו, הרי... נכנסת למקצוע הזה, גם בחור מאמין. בהתלהבות. לא, גם בחור מאמין, זה לא שלא. כן. אז באמצע הדרך, איפשהו זה סותר. למה? יש את הנושא של המגע באישה בנידה, אוקיי? ופה איפשהו זה בער בנו פתאום. עכשיו זה כמובן עלה לאט לאט, אבל מה גרם לך? לא, עזוב אותנו, מה גרם לך באמת לעשות את הצעד הזה? מה המחשבה באותו רגע? איפה היה החששות? איפה היה הפחד לעשות את הצעד הזה? אז זו שאלה... לא יודע אם עניתי לך על זה בזמנו. אבל... זה קודם כל זה התחיל. ובאותה תקופה, בדיוק אחרי כמה ימים, עזבנו את המספרה, זה התחיל לא מיום אחד. זו תקופה שאמרת שאחרי שנתיים התחיל להיות זה, אבל עזבנו לפחות אחרי כמעט שלוש שנים. שלוש שנים. כל חמש שנים היינו שם. אחרי שנתיים התחלנו לדבר על זה, התחלנו להתחזק יותר, התחלנו לדבר על הדברים. ולאט לאט ההתלהבות הלכה וירדה, כי מי לפתוח עוד סני ואתה תתנהל סני, ואני לאט לאט ההתלהבות הלכה ודעכה, הלכה אחורה.
התחלנו להרגיש שזה לא זה. אני הרגשתי ש... קודם כל, שאני מסוגל יותר בחיים. בית כל, שאני לא שלם ממה שאני עושה, כי אני לא הולך בדרך של בורא עולם. התחלתי יותר להתחזק. כן, הייתי דתי, גם הייתי בחור ישיבה, אבל הייתי מאמין, אבל מיום ליום, עוד לימוד, עוד תפילה, עוד קבלה, עוד דבר, ועוד דבר, לאט לאט התחלתי להבין שזה לא אני. להבין שאיך אני יכול לגוע באישה, סליחה מכל הספרים אולי שישמעו את זה, או מכל אנשים שישמעו את זה שלא ייפגעו, אבל היא באה אליך חצי ערומה. היום הדור שלנו... חשוף מאוד. הוא מאוד מאוד חשוף. אתה לא יכול גם להגיד כלום. ברור. אתה בתור איש מקצוע צריך לקבל אותה, צריך לחייך אליה, לדבר איתה בצורה יפה. ואז היא באה אליך בצורה פרוצה. ואתה צריך לראות מה שאתה צריך לראות, ובסופו של דבר אתה גבר. על מי אתה עובד? אין אפוטרופוס להריות. ברור. תהיה הכי חזק, תהיה הכי דתי, תהיה... אבל יש לך בסופו של דבר איזושהי מחשבה. והמחשבה הזו היא פוגמת לך בבית, פתאום יש לך מילה שהולכת לך עם האישה לא נכון, ופתאום אתה יכול בבית, יש לך איזשהו בלגן, אז אתה בא למספרה היום למחואת, ואתה רואה פתאום נשים יפות, ואתה אומר, רגע, מה צריך את אשתי? מה צריך להחמיא לה? מה צריך לקנות לה? למה צריך להעניק לה? אז תחדד את שני הנקודה, לפני שאתה ממשיך, יש פה משהו מעניין שאתה אומר. זה יכול לקרות לכל אחד, בכל עסק. זה יכול לקרות לכל אחד, אבל... מה ההבדל בין זה לבין ספר? אני אסביר לך. אוקיי. ספר, לפי כל הניתוח שעשיתי עם עצמי, שההבדל הוא מגע. ברגע שאני אבוא וילטף את הבן שלי, או ברגע שאני אבוא ייתן לך שלום, הרי למה אומרים לחיצת יד בשלום? בוא נעשה שלום ככה. נכון. למה לחיצת יד? למה שאתה מלטף מישהו ואתה נותן לו מגע, לילד אפילו, שאתה נותן מגע חמוד שלי, מה שתומך, או שאתה מחבד תינוק, המגע מקרב. מקרב. אוקיי. המגע זה משהו שנותן חום, נותן אהבה. שאתה, בחור באיזושהי צרה, הוא בוכה, הוא מתרגש, למה אתה בא ואתה מחבק אותו? למה אתה בא ואתה מלטף אותו? כי המגע נותן איזשהו חיבור. ברגע שאני עושה לה חפיפה, אני מענג אותה כביכול, זה המקצוע שלי, אני רוצה לעשות טיפים, אני רוצה לעשות זה, אין מה לעשות. נכון. להגיד שזה לא נכון, זה פשוט להיות שקרן. נכון. אז המגע הזו מקרבת, ואז אתה בא ואתה עושה לה פן, ואז אתה בא, אתה מתחיל לעבוד. מוציא אותה יפה. מוציא אותה יפה, והיא אומרת, בוא נה, איזה כיף, ואתה מדבר איתה. ויש לך סך הכל 40 דקות, 45 דקות, אם זה גוונים, ואם זה החלקה, זה גם שעתיים ושלוש שעות. שאתה אחד מול אחד יושבים ומדברים ושותים קפה, אתה מתקרב. יכול להיות שאתה גם מתאה ואתה לא שם לב, אתה מדחיק את זה. אבל אתה כאילו, זה ההבדל בין אחד שעובד במשרד, עוד מה, בכל מקום יש את שערה, בכל מקום זה יכול לקרות, אבל פה זה יכול לקרות בפיצוץ הרבה יותר גדול. שאין ברירה, אתה במגע. וזה לא הנקודה היחידה כמובן, אבל זה הדברים שהתחילו להגיד לי, בונה, זה הולך להפריע לי, כי היום הייתי אז בן 25. תחשוב מה זה גיל מאוד... אני אגיע לגיל 30, 32, 33, אני יותר אתפתח, אני יותר יעצמה, ידים שלי יגדלו, אני יכול להיות בן אדם פתאום שונה. כי כשאתה בתומה, זה לא משנה כמה שתרצה להתקדם מבחינת הדת, מבחינת היהדות, מבחינת הקדושה והטהרה שלך, העצמי. לא משנה, גם אם תלך במקווה, זה כמו שבן אדם לוקח, הולך טובל במקווה ועם שרץ בעדו, בדיוק. הולך טובל עם עכבר מת. מה אתה טובל עם עכבר מת? מה אתה חושב שאתה מקבל את התארה? לא. אותו דבר זה פה. אתה אומר, אני אספר נשים, אני כל יום אעשה מקווה. או אני אעשה כפפות. או כל מיני דברים כאלה שאנשים אומרים, כאילו, אחי, תהיה אמיתי עם עצמך. ואחרי שנתיים שדיברנו עם הרב צמח. אני יכול לספר את הנושא. באירוע. וואו, זה... אתה תספר את הנושא את זה, אתה. זה משהו ששבר את גב הגמל, בוא נגיד. אבל זה, ובהוספה, אתה תספר את זה. אני אתן לך, אל תשכח, מסור מרע ועשה טוב וכו'. נכון. אבל לי אישית, שהבן שלי הגיע לגיל חלקה, ושעשיתי אותה חלקה, ושהסתכלתי עליו, אמרתי, אני רוצה שהבן שלי יהיה תלמיד חכם. עכשיו, ברגע שאתה מהיר כל הזמן לילד, על משהו? אנחנו ניכנס רגע פה לעניין של חינוך. כן. שזה ברגע חשוב. שאתה מהיר רגע לילד, אתה אומר, אל תעשה ככה, או בוא תקרא תהילים, או בוא תקרא שתיים, יקרא אחד תרגום, או בוא תקרא שיר השירים בבקנסת, או בוא תקרא זה, או בוא תעשה זה. אתה כל הזמן מהיר, הילד הוא יגיד, רגע, אבא, אין בה, אני אעשה, אבל מה איתך? מה איתך? מתי אתה תעשה? אני יושב עם אשתי בשבת, אני אומר לו, תקרא שיר השירים, הוא אומר לי, אבא, אין בה, אני אקרא את א', תקרא אתה את ב', או אתה תקרא את...
הוא רוצה שאתה תיתן לו ביטחון, ואיך הביטחון, איך החינוך בצורה הטובה ביותר, זה לתת דוגמה אישית. ברגע שאתה תיתן דוגמה אישית לילד שלך, אתה לא צריך לחנך אותו. הוא יראה איך אתה מתחנך, תפתח לידו ספר, תשב ותלמד, הוא גם יפתח ספר. אבל אם תבוא אחרי העבודה ותדליק לטלוויזיה ותגיד, אני רוצה עכשיו, רוצה, אני עייף. מה אתה רוצה? איך הילד שלך ילך ויעשה לימודים ועשה שיעורים? הוא ילמד בדיוק ממך. אז פה מגיע הנקודה שלי. ואמרתי, רגע, מחר הבן שלי יגדל. ישאל את עצמו, אבא שלי ספר נשים, איך אני יכול להגיד לו, לך תהיה בחור ישיבה, לך תלמד, לא, לא מסתדר. לך תהיה אברך, לך תהיה בן תורה, לך תיקח לך אישה שתשים עליה כיסוי ראש, איך אני יכול לדרוש מאשתי בזמנו לא עליה כיסוי ראש? שימי כיסוי ראש, מה תגיד? אני אשים כיסוי ראש ובעלי עובד ספר נשים, מה אנחנו עובדים על עצמנו? והדברים האלה התחילו לחלחל לי ולא יאכלתי. לא יאכלתי ואמרתי, רגע, אני חייב לעשות קודם כל שינוי. כן, אם אתה זוכר, בדיוק עשינו, חידשנו חוזה, עשינו שיפוץ, לקחנו כל אחד הלוואה מהבנק, עשינו שיפוץ ופח. באתי אליך ואמרתי לך, רוני, אני רוצה לתת מחר דוגמה אישית לילד שלי, אני רוצה ללכת בדרך אחרת, ואמרנו עצמנו, רגע, עם כל היופי, אבל יש גם פחדים, יש חובות, יש הלוואות, יש... זהו, זה מה שאני רוצה לחדד. איך עושים את זה? איך עושים את זה? מה היה החשש, שי? מה היה החשש באותו רגע? אל תגיד, אל תדבר איתי היום ממקום שלך היום. החשש, לא. שלך שנייה לתחושות של פעם. זה לא רק חשש, זה ממש לשבת בספה, ובדיוק הייתי צריך להיכנס לבית שלי באותו תקופה. הכל ביחד. הכל ביחד. וזה, תשמע, זה תחושה שבאותם רגעים זה חרדות, זה רעידות, ואתה מזיע, וכואב לך הבטן, ואתה לא מבין מה יש לך. אתה אומר, רגע, מה יש לי? מה קורה לי? מצד שני, אתה אומר, רגע, אולי אני עושה לא נכון. אולי אני אעשה את זה עוד שנה. אבל רק עכשיו שיפסתי, אבל רק עכשיו התחלתי, אבל רק עכשיו, עוד צד, אולי אני אחסוך עוד צד, אולי אני אעשה עוד צד. כל המחשבות האלה הן מחשבות שנותנות לך... יצר הרע, בוא נקרא. זה יצר הרע, אבל זה מחשבות שנותנות לך את הפחד. אבל מה זה פחד, רוני? ללא מודע. פחד זה אי ידיעה. ברגע שאתה לא יודע מה יקרה... אז אתה מפחד, אוטומטית. אבל ברגע שהתחלתי להדחיק ממני, להדחיק, כל יום הייתי מדחיק קצת. יהיה בסדר, השם מוזרנו פרנס, השם איתי, השם איתנו, ויהיה טוב, והשם ישיע אותנו, ואנחנו עושים לשם שמיים, ויהיה לנו ישועה, ויהיה לנו ישועה. ותמיד דיברתי עם עצמי, ורוממתי את עצמי, ורוממתי את הנפש שלי. כי בסופו של דבר זה הכל נפש. וכל יום מזמור לתודה, ועוד יום מזמור לתודה, ועוד יום מזמור לתודה, והתחלתי להסתכל על הדברים הטובים שהשם נתן לי. אני אשתף אותך במה הסתכלתי, אולי זה ישמע קצת מגוחך, אבל תמיד הסתכלתי על הבריאות. תמיד אומרים, קודם כל בריאות, קודם כל בריאות, זה לא קלישה, זה באמת משהו שזה קודם כל בריאות. חד משמעי. הייתי באותו תקופה אומר לעצמי, שם טוב, קמת בבוקר, אתה הכל בסדר, אתה יכול ללכת, אתה על הרגליים, אתה מזיז את הידיים, אתה נושם, אתה מדבר, אתה יכול ללכת לשירותים, אתה יכול לאכול בלי זונדה. וואו, וואו. כמה טוב השם, יש לך אישה שאוהבת אותך, שמקבלת אותך, שמאכילה אותך. יש לך בית לאן לחזור? מאכילה אותך לא מבחינת האוכל רק. מאכילה אותך בתור בן אדם. רגע, גם יש לך ילדים? גם יש לך בן? כל הדברים היית מצייר, יש לך גם בת, אז עשית פרו ורבו. בוא נה, יש אנשים כמה שנים לא מסתיכים. ואם אתה תרצה, אתה תיגע בנקודה הזו של משהו שאתה עברת. ואתה אומר, רגע, השם הוא גדול, הוא נתן לי את כל זה, הוא לא ייתן לי כמה שקלים למחיה? זהו. ובאותו רגע אמרתי, אני עושה את הצד הזה, ואימא, והלכתי בעיניים עברות, לא היה לי מקום שתכננתי מראש, לא היה לי הצעת מחיר, הצעת עבודה, כלום, פשוט עוצם את העיניים, אומר, ברוך הוא ברוך שמו, מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים את זה בשבילך, ועשינו. ואם אני מצטער, ממש לא. בכלל לא. ואם היית מציע לי כמה מיליונים היום, לא מיליון, כמה מיליונים. ממש לא. ואפשר לבדוק אותי, מי שרוצה להציע יכול לבוא. התשובה שלי היא נחרצת, שאני רק עם מלך מלכי המלכים. וזה לא, אתה לא יכול להזיז אותי כבר. והדרך שתכף אתה, אני רוצה שתספר מה קרה עם הרב צמח, אבל הדרך שעברתי, אני גם תכף ארחיב בזה, והגעתי לאן שהגעתי, שהיום אני, ברוך השם, ביחד עם השותף שלי, בעלים של מספרה מאוד מכובדת, שאני לא עובד בשביל לעשות כסף. אני עובד בשביל ההנאה שלי.
לא שאני לא רוצה להתפרנס, אני רוצה להתפרנס, והתפרנס זה טוב, אבל אני עובד החיים בכיף שלי. החיים הם תזוזה, איך שאומרים. בדיוק, והגעתי לזה שפתחנו בית כנסת. מטורף. תכף נספר איך פתחנו את הבית כנסת. והיום זה לפני שבוע בראש חודש אייר, ברשות הרב לוי אבזוב, שזה רב הקהילה שלנו, פתחנו גם כולל. וואו, מדהים. שתבין, כאילו, מי ספר נשים, שגם השותף שלי היום, יצחק גם הוא היה ספר נשים. וכל ההשתלשלות של הדברים, ופתאום מי ספר נשים, פתחת בכנסת, פתחת כולל, כולל בוקר, כולל ערב, כולל שישי, שיעורי תורה, ושבתות, וחגים, והפצת תורה, ובחסדך פתחתי, ולהתענק בעבדך עם רבי אהרון, שאי אפשר להרחיב על הכל, אבל זה התחיל מבחסדך פתחתי, שהיה בא ומחלק לנו ספרים בשיעורים. והיום ברוך השם, כמה הפצת תורה, כל מה שאתם עושים, ותבורכו, וכל זה מאיפה התחיל? אני יכול להגיד שאני הייתי בכמה פעמים בחגים אצלכם בבית כנסת, ואני יכול להגיד, מהניסיון שלי, מכל הבית כנסת שהייתי, אין אווירה כזו. אווירה ביתית, קדושה, משפחתית, יש את הרב לוי אבזוב, שיחיה, איך הוא מנהיג את הקהילה, בזכות זה שאתם גם נותנים לו יד, מטורף. אתה יודע איך אנחנו עובדים? השיטה שלנו היא, קודם כל בעבורכים, ובכללי בבן אדם, זה להיקר את התלמידי חכמים. זה שאתה בא אליי עכשיו עבורך, והוא בא ללמוד בשביל 1,500 שקל עד 3, תשמע, הוא מקריב את אשתו, את הילדים, את ההתקדמות שלו בחיים, כביכול, מבחינה ביזנס וכאלה. הוא יושב, לומד תורה בשבילנו. ואיך אנחנו צריכים להתנהג אליו? אנחנו צריכים להיקר אותו. הוא היהלום. צריכים להיקר אותו. ברגע שאתה מייקר את אנשי הקהילה, אנחנו כגבאים מייקרים את הרב. ברגע שאני מייקר את השותף שלי, את הגבאי השני זה יצחק, אני מחמיא לו ואני נותן לו הרגשה טובה, אז הוא מחמיא לי ונותן לי. ברגע שאנחנו מייקרים אחד את השני, זה סוד ההצלחה. אם אתם רוצים להצליח בחיים, הסוד הגדול זה להיקר את השני. מה זה זוהר? כתוב, נגיד איזה חידוש. הרי שאנחנו קוראים זוהר, אומרים כזוהר ערקיע. מה זה זוהר? זוהר זה שאני מאיר עליך, שאני מזהיר אותך, שאני נותן לך אור. ברגע שאני נותן לך אור, אני אקבל אור. אבל אם אני כל הזמן אהיה ככה, ומה שלא עושים לי, לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי, מה יקרה בסוף? אז גם הסובבים שלך, שמע, עזוב, אנחנו לא רוצים להיות בקרבה שלו. לא רוצים לבוא למקום הזה. אמרת את המילה זוהר מהמקום החיובי, כי אנשים מכירים, תיזהר ממקום שלילי. כאילו זהירות, זה משהו שהוא שלילי, תיזהר, אל תיגע. אבל זה גם לא שלילי. וזה גם לא שלילי, למה? זה גם חיובי, כי ברגע שהיית נוגע ולא היית נזהר, אז יכול להיות שהיית נשרף, או היית נדרס חס ושלום. אבל חידשת פה שהזוהר הוא בעצם, הוא מזהיר את האדם, ומעקר אותו. הזוהר זה מלשון מדהים. מה זה הזוהר הקדוש? מה זה זוהר? זוהר שהוא נתן אור, הוא נתן אור לעם ישראל, הוא נתן אור לכל העולם. מטורף. רבי שמעון בר יוחאי, למה מדליקים אש? מה זה אש? מה זה מדורה? אור. אור זה זוהר. ברגע שאתה מזהיר את העולם, ברגע שאתה מזהיר את הסובבים אותך, אתה תקבל את הזוהר הפנימי. מדהים. אז זה סוד ההצלחה בגדול, ככה כל אחד שרוצה, אם זה עם האישה, אם זה עם הילדים, לא צריך כל הזמן לגור ולגור. זה אומר את המשפט הזה, ואהבת לרעך כמוך, עומד את כל התורה, זאת אומרת, תיעקר ותכבד את הרעך, זאת אומרת, הצד השני, כמו שאתה יותר מעצמך. יותר מעצמך. יותר מעצמך. ברגע שאתה עושה את זה עם האישה. ברגע שאתה עושה את זה, אתה תראה אור. אתה תראה אור. תראה אור ותקבל אהבה. מצטער שסלם מהדרך. מה יש לך להצטער? אנחנו בבית, אמרת פה דברים מדהימים. אנחנו מדברים מעומק הלב. אני יכול להגיד דבר אחד, שגם כשאני שומע אותך, עולה לי איזשהו משפט ככה באקראי, שקראתי והבנתי משהו מאוד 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 מעניין. זה כשאתה לוקח ביצה ושובר אותה, אתה מסיים את החיים. זאת אומרת של אותו ביצה. נכון. אבל כשהיא נשברת מבפנים, ממנה, מעצמה. אתה יוצר חיים. וואו. זאת אומרת שלא משנה, זה גם איזשהו מוסר, לא שאני מעביר מוסר, אבל זה מוסר לכל אדם שרואה אדם אחר ורוצה איפשהו לשנות, לעשות, אל תבוא ותעיר לו מלשון, למה אתה עושה ככה? תגרום לו שזה יבקע ממנו. ולכן מה שקרה לנו באותו זמן, זה לא הכסף ולא הפחד, כמובן שהייתה פה אמונה גדולה, אבל היה פה משהו מבפנים. איך אמרת? משהו בער בי, משהו עשה בי. לא יכלת לעשות שום דבר בלי שמשהו היה בא מבפנים. אין מציאות. אני חי את זה. כי לא יכלתי לעשות את מה שעשיתי, או אתה,
ועשית הרבה שינויים בלי לחשוב, כי זה לא היה בלי לחשוב. זה היה מה שבער בך. בדיוק. ושם אומרים, אין דבר העומד בפני הרצון. מה זה הרצון? זה הדבר שבוער, הפנימי שלך. ושם זה משהו שבן אדם, ברגע שהפנימיות שלו יוצאת, הוא יכול להגיע לכל מטרה בחיים. וכשאתה יושב ואומר לי עכשיו, היום אנחנו פתחנו כולל, אתה יודע למה האמנת בזה? אתה לא חשבת על זה, אבל האמנת בזה? האמנתי בזה. כי זה משהו שבא מבפנים. משהו שבא מבחוץ, ואני יכול להגיד עליך, אני לא אזכיר מקצועות ולא שמות, כמה פעמים ניסית לעשות דברים, אבל זה לא בא מבפנים, זה בא כי ראית, כי זה, איך אומרים? רימקס תיסנו, נדלה תיסנו. כן, תכשיטים, רימקס, כל התחומים שבא לך מבחוץ, משהו חיצוני, פשוט נפל ומת. אבל מה שבא לך מבפנים, אתה תראה את הפירות ואת התוצאות האלה. אחד הדברים שגרם לי באמת, כמו שאמרת, אני זה הילד, נתת דוגמה שאני רואה את הבן שלי, וזה מה שפרץ אצלך, אצלי זה איפשהו התפרש גם באמונה, חוץ מהסתכלות על העתיד, כי אז לא הייתי אבא. אני יכול להגיד שהיה את הפגישה עם הרב צמח, כן. הרב מאור יהודה, קודש קודשים. היינו באיזה כנס ופשוט ישבנו, ואני זוכר את התקופה הזו מהשנתיים ומעלה, שהתחלנו לחפש תשובות. התחלנו לחפש מוצא, איך מוצא, אנחנו עושים את זה? מה, אני רוצה שאיזשהו רב מה הפטנט? יבוא ויגיד לי ש... מותר לך לעבוד עם נשים. זה מה שחיפשנו. לא חיפשנו לקבל תשובה אמיתית, אבל חיפשנו לקבל תשובה שאנחנו רוצים. וזה כשאדם הולך לרב, ואני הולך להעביר פה מסר, אל תחפש לשמוע את מה שאתה רוצה לשמוע. תחפש לשמוע את מה שהצדיק, כי הצדיק גם לא מדבר, זה השם מעביר דרכו, זה שורש. ואת זה אני לומד עם הזמן, כי לפעמים אתה שומע את משהו שלא, איך הוא אומר לי דבר כזה? חושך. אז לכן, תמיד שמענו את מה שרצינו לשמוע, אבל היה איזה רב שקראו לו צמח, מה זה היה? קיים ברוך השם, שהחיה עד 120. רב שנווה סביון באור יהודה. אני לא הכרתי אותו אישית. אתה יודע שגם הוא לא יודע. הוא לא יודע. מה שהוא עשה, הוא לא יודע. הוא לא יודע. ותבין מה זה כשאתה אומר, אמרת, טוב, תעזור לשכן, אתה יכול לתת מילה טובה לבן אדם, אתה לא יודע לאן זה יגיע. אותו דבר זה לשון הרע, שלא ניכנס לזה עכשיו. והוא אמר לי, רוני, אתה מברך ברכת המזון? עכשיו, בינינו לא הייתי מקפיד תמיד, אבל כן היינו מברכים. תמיד, כאילו... יודעים את זה בעל פה. יודעים את זה בעל פה, בדיוק. נזכרנו, אמרנו, לא נזכרנו. אמר לי, אני מתיר לך להפסיק להגיד לחלוטין ברכת המזון. ואני הסתכלתי, אמרתי, מעצמי, מי אתה בכלל שתגיד לי דבר כזה? כאילו, עם עצמי, לא אמרתי לו את זה בפנים, אבל לא, לא הבנתי, וזהו. הוא אמר לי, אתה רוצה באמת לשמוע תשובה? אתה צריך לשמוע את התשובה כמו שהיא. הרי מה אתה אומר בברכת המזון? האל הזן, המפרנס, פותח את ידיך, מסביע. לפני דקה אמרת לי, הרב, איך אני אסגור טריס, 200 אלף, זה מה אני יודע לעשות, זה הפרנסה שלי. אז אתה שקרן, יקירי. אתה, עוד הפעם חוזרים אחורה, אתה חי לא את האמת שלך. וזה קורה להרבה אנשים שהם חיים, אבל לא את האמת שלהם. ואז שם התפרץ לנו הנקודה, שרגע, אם אני לא אומר ברכת המזון, אז זה אומר שאני מאמין או לא מאמין בבורא עולם שהוא, כמו אמרת, הזן המפרנס. הרי אם אני אסגור את הדלת, אני לא אהיה רעב. אבל יקירי שי, זה היה באותו רגע כל כך קשה. היה קשה מאוד. התחייבנו לדירות, שיפצנו מקום. זה גם שותפים. וגם מה יגידו אנשים? מה יגידו? גם החברות, חברות של 15 שנה. חברות, כי... אבל פה אני אחדד לך פאנץ' שאתה אולי זוכר ואולי לא זוכר. יאללה. שהיום איפה שאני עומד, יש בך חלק גדול מאוד. עכשיו הגעת למשרד שלנו, ראית את המקום, ראית את העובדים, וזה לא משנה, כל אחד יש לו דרך, אתה זכית לפתוח כולל, בית כנסת, עשייה מטורפת, אנחנו זכינו לפתוח משרד, ביחד עם עמותת להתענג בעבדך, להפיץ תורה, כל אחד עוסק בחסד ועוזרים אחד לשני. אבל הרעיון הוא שאני זוכר, ודיברתי את זה עם אחד השותפים שלנו, דוד ושלטיאל, שנזכרתי פתאום שכשאנחנו רצינו להתפצל, אמרתי לך, שי, שם טוב, תראה, יש מקום, יש שכירות, אחד מאיתנו יצא, אני מוכן להתנדב לצאת, אבל אני אומר לך, אולי אני אפתח משהו קרוב. עכשיו, אני לא יודע מה בער בפנים, אולי, אני לא מאמין שפחדת, כי אם עשית צעד, אז אתה לא פוחד, אבל אמרת לעצמך, אני לא רוצה... לא רצתי לזה לקרות. לא רצתי לזה לקרות, עכשיו אני גם מחדד, זה פגע בי. אני אומר לעצמי, מי הוא? לא מתבייש. וזו השיחה לא נעימה. וזו הייתה שיחה, חבר'ה, לפעמים יש דברים שצריך להגיד אותם כמו שהם, וזה לא מעניין שזה לא נעים. אני עוד שנייה יכול גם להזיל דימה. אז אני אומר לך, אני נזכר בזה,
עם טונים גבוהים. עם טונים גבוהים, אני זוכר את השיחה, מטורף. זה היה גם בטלפון, וגם בטלפון. ואני זוכר איך התהלכתי מפה לשם מעצבים. מי הוא? בטח עמד על ההורים, ואישה, מה הוא, מה הוא? אני רק אחדד. לא רק שהוא רוצה לקרוס, הוא רוצה שאני אקרוס איתו. שם טוב שי אמר לי, נשמה, אני מעדיף שהמקום הזה יהיה סגור. את זה אני לא אשכח. ואמרתי, לא משנה, היה שם... אני לא יודע איך היה את האומץ. היה שם התגלמות אלוקית, שהשם רואה הרי קדימה. אנחנו רואים את המקום, ואני רוצה לחדד פה נקודה. אדם רואה מה שהוא רואה מפה, הוא לא רואה מה יהיה. אבל באותו רגע מה שמחזיק אותך זה הביטחון ובאמונה בבורא עולם. ופה זה מה שאנחנו באמת, על מה אנחנו מדברים? זה לעשות את השינוי, אבל בביטחון מלא. אני רוצה ש... אני אחדד. עוד קצת, אחדד את ה... אני אחדד. אני כבר... אנשים לא כל כך חיפים, כבר... מה בדיוק הייתה השיחה שלנו? הייתה שיחה שאנחנו סוגרים טריס, זה אומר שהיינו אצל הורי חשבון. ואנחנו בחובות. קיבלנו החלטה, אנחנו בחובות, כי ירד לנו העבודה והפסקנו להתייחס, אנחנו בחובות. ולקחנו הלוואות וקנינו דירות, וזה היה המומנט הכי קשה שיש, לא בפריחה, הכי קשה, ואתה אומר לי, אוקיי, רוני ושי, החלטנו, סוגרים טריס. זה אומר, לא עוד חודש, מחר אין מספרה. זאת אומרת... ויש את הסחירות לשלם. ויש הוצאות, הכל דופק קבוע, רגיל. ואז אני אומר, סליחה, הנה, מרוב ההתרגשות, שם טוב, בוא נעשה ככה, למה לסגור? נעשה רק גברים, אני אצא, או אתה תישאר, או אני אצא, או אני אשאר, אחד מהדברים, ושאחד מאיתנו ימשיך, וחבל על המקום, המקום יש פה שם. אמרת לי בסדר, אחרי יום דיברנו, אמרת לי רוני, תקשיב, חשבתי על זה, אני חושב שההחלטה הכי טובה זה ששתינו נסגור את המקום. עכשיו, באותו רגע אני אומר, בוא נע, בן אדם, חבר, אח, קרוב, משפחה, אוכלים, שותים, כל מה שסיפרנו, ובדקה אתה אומר לי, אני לא רוצה, במילים יפות מה שזה יתפרש אצלי, אם אני לא אצליח, אני לא רוצה לראות ההצלחה שלך. ברור שזה לא הייתה מחשבה, אבל ככה זה היה נראה. ואז אמרתי... יכול להיות שזה כן איפה שהייתה המחשבה. רגע, בסדר, עוד הפעם, אני לא יודע מה הייתה. אבל לא, אני משהו בך הפריע... אתה תענה, משהו בך הפריע? כן. אמרת לי גם את זה בפנים, שאני אעבור עם האוטו ואני אראה שהמספרה עובדת. זו הייתה התשובה. וזו מקום שאני ואתה בנינו, זה יפריע לי. ואמרת, היית כנה. זה יפריע לי, וזה יפריע להתקדמות שלך. כי ברגע שאני לא שלם עם זה... איזשהו רמה כזו שעומדת פה. בדיוק, אז אתה יכול להיפגע. וזה נקרא, בשפה היהדות, קפדה. קפדה, בדיוק. ואני ידעתי שאני יכול להקפיד, כי אני לא מלאך, אני בן אדם. אני ילד בן 20. אי אפשר להשתלט על זה. בתקופה, סליחה, 25. 25. ידעתי שאני אקפיד. במיוחד שאתה עוזב משהו שאתה רואה. ידעתי שאני לא יודע לאן ללכת. תחשוב שאתה בונה משהו. אתה נוסע באוטו, אתה לא יודע מה המספרה עובדת, ואתה אומר, רגע, אז גם אני עשיתי את זה. אין בעיה, אתה תיקח, אין בעיה. אבל ידעתי שאני לא אשלם עם זה, מספך עוד משהו שידעתי. ידעתי שאתה... תשמע, הדרך הייתה מאוד קשה. זה אחרי שאנחנו מדברים, אחרי שש שנים קל לדבר. ידעתי שאתה תשנא אותי, לא בקטע של שנאה. ידעתי שאתה תיקח עליי. ידעתי שגם ההורים שלך קצת כעסו על העניין הזה ואמרו לעצמם, ואם זה גם אשתך יכול להיות, וגם אם זה חמך יכול להיות, ואני ידעתי שאני מול כולם. אני ידעתי את זה. ואני אמרתי לעצמי, יכול להיות שהם יכעסו, אבל בגלל שהיה לי איתך הרבה שיחות נפש, זה לא המטרה 100% שטוב, יאללה, אתה תמשיך. אני ידעתי שאתה גם רוצה, אבל לא לך אומץ. בתוך תוכניך, בפנים, בפנים, בביצה שלך, כמו שאמרת. היה כל כך הרבה דברים מסביב, לא הלכה אומץ, אמרת, רגע, איך אני אעשה את זה, ריבון העולמים, עכשיו קניתי בית, וקנית בית בדיוק דקה מהמספרה. לא צריך אוטו, לא צריך... אבל אני ידעתי שקודם כל ספר גברים, אתה לא יכול, יש לך שכירות גבוהה, ויש לך, מה תרוויח, 2503. אחד הדברים שאני בא להגיד, שיכול להיות שגם הייתי נופל בסוף, שוב לעבודה עם אנשים. אז זה מה שאני בא להגיד. מהייאוש. זה מה שאני בא להגיד, שידעתי, עשיתי חשבון לעצמי, ואמרתי, רגע, הוא א' וג', יגיע קצה שהוא התייאש. אין לו עם מי לדבר, אין לו מה לעשות. אני אגיד, שמע, זה הייתה המחשבה שלי, אם זה יש לך 90%, אז זה הייתה 85% המחשבה שלי, שאני אמרתי, הוא התייאש. וכשאני לא לידו, בדיוק, בגלל שהיינו... הוא יכול להגיד לי מחר, מי אתה בכלל? סבבה, אתה חבר שלי, הכל טוב ויפה, אבל וואלק, אחי, יש לי אישה, יש לי מחר ילדים, יש לי משכנתא, יש לי זה, יש לי עלי לחץ של המשפחה, אז אוף, שחרר אותי. אתה עזבת, אתה התקדמת, אתה לא רצית את זה, תהיה בריא. אבל אני אמרתי לעצמי, אני לא אתן לך את ההזדמנות, גם אתה תסנא אותי עכשיו, גם אתה תרביץ לי, גם אתה עכשיו תשב עליי, וגם אני יודע שאיפשהו כן הקפדת עליי.
כי אני אמרתי לך את זה לפני חודש. כן, כן, כן. שיש לך איזשהו פדע, אבל בלי, עכשיו, בלי אני מודע, הבנתי, עכשיו אני הבנתי גם מה היה מה שדיברת הייתי סיבנת אותי, שישבנו לפני 3 שבועות, אמרת לי לא ב-100%, אבל עכשיו פתחת את ה-100%. כן, כי יצא לי לחשוב על זה. כי גם יצא לך לחשוב על זה. כי אדם לא חושב על הדברים. ולא הכנת אותי, ואני אומר לך, שאני עשיתי את זה בלב טהור ברע לי אלוקים. כי אני בן אדם שיש לי לב טהור. לא אכפת לי שתצליח, אבל ידעתי, כי אתה זוכר את השיחות שלנו שאמרת לי שאתה רוצה להתקדם ולהתפתח ו... לא, ראיתי את עצמי שם. ראית את עצמך, זה יפה. אבל בין לראות את עצמך לבין להגיע לשם, בשביל לעשות משהו בחיים, אתה צריך להקריב משהו. זהו, באתי לחדד על זה. ואתה לא היית יכול להקריב, לא היה לך מספיק אומץ. היית בחור צעיר, רק התחתת. אני זוכר את התקופה הזו, זו תקופה שאני... עם כל הסערות הלבנות שלי, זה כבר... כן. ידעתי שיהיה לך קשה רון. אין לי פשוט מילים. ובוא אני אחדד את הנקודה. אמרתי לעצמי שם טוב, הוא עכשיו ימשיך. מה עשיתי בזה? שהבן אדם שהכי קרוב אל השותף שלי, זהו, לא עשיתי בזה כלום. הוא ימשיך בנשים, ומה איתי? אני כאילו התקדמתי ועזבתי את הנשים, והלכתי עבודה אחרת והסתדרתי, כי אני יודע שהשם ייתן לי את הדרך. השם יאיר דרכי, כי כשמאדם עושה לכבוד בורא עולם, השם לא מאכזב אותו. ואמרתי, אין מצב שאתה נשאר, אין מצב שאתה לא הולך בדרך הזאת. ואני שמח שעשית את זה, כי עכשיו לפני חצי שעה, 40 דקות, שעשיתי לך את ה... התחל בך את הסיור במקום הזה, תשמע, בנית אימפריה, אחי. אני לא יודע מי שיכול היום לבנות כזה דבר. אני לא לבד. לא משנה, אתה עם השותפים, גם אני לא לבד. כל מה שאני אומר, יש לי את השותפים שלי, שזה יצחק והרב ומשפחת פירוב, אנחנו אומרים, בניתי בכנסת. זה לא שאני בן... כן, הבאנו יוזמה, הבאנו איזושהי החלטה, אבל יש מאחורינו תומכים, יש מאחורינו תורמים, יש מאחורינו שותפים. כל מה שאנחנו בונים, יש מאחורינו אנשים. אבל אנחנו היזמים. יזמנו דברים בחיים. תראה את האולפן הזה. באולפן הזה משדרים דברי תורה, דברי אלוקים חיים. תראה לאן הגעת. ואם היום כל הזכויות האלה, ושכחתי מזה, יש לי חלק בזה, אז הנה מה טוב ומעניין. לכן אמרתי... היה שווה לעבוד כל מה שעברנו. כן, אמרת פה נקודה שאני חייב לחדד אותה. אני נפגש גם עם עובדים, יש לנו ברוך השם 48 עובדים בחברה. זה לא... ברוך השם, זה כן הרבה. זה נשמע קצת, אבל אני בתור רוני לא הייתי מוכן... ולא ידעתי, אני לא מתבייש להגיד, לא ידעתי איך להתנהל עם כמות כזו. זה גם לא צבא שיש לך גוף, שאתה מקבל כלים. אתה בעצם בעולם הפרטי, יש לך הוצאות, יש לך מקום, ויש לך פה נשמות. אני אספר לך סיפור קצר. הייתה לנו פה עובדת בשם ללית. היא הייתה עובדת אחד הטובות שלנו. הכירה מישהו, בחור יהודי מברית המועצות, באירופה, גרמניה עכשיו. לפני שהיא עזבה פה, דוד השותף שלי אמר לי, בוא נלך פה לחנות קדושה, נקנה לה סידור עם השם שלה, עם הקדשה, כמחווה. הבאנו לה את הסידור ושם זה... הראינו לה איך להגיד ברכת השחר, מה אנשים צריכות. לפני חודשיים היא ראתה איזשהו פודקאסט שלנו, ויצרה איתי קשר, אמר לי, רוני, אני רוצה לעשות שיתוף פעולה, אני עושה סרטונים, אני זה. היא אומרת לי, את רוצה, אני רוצה לספר לך משהו, אני כבר שנתיים, זה עבר שנתיים מאז. מאותו יום שהבאתם לי את הסידור, אני כל יום אומרת ברכות השחר, אני לא מתחילה את היום. וגם חיזקתי את בעלי, ועכשיו שתינו רואים כל יום שיעורי תורה מהאולפן הזה. מה שאני בא להגיד, לפעמים אדם עושה משהו קטן, והנה, עשית משהו קטן בזמנו, אתה לא יודע לאן זה מתפרץ. לכן אני אומר, חברים, מישהו שומע, לפעמים מילה טובה, לפעמים משהו קטן, אתה חושב שלא עשית כלום, אבל עשית המון, כל כך הרבה, לדורי דורות, ולכן אני אומר, קודם כל, הוקרה טובה, שמכעס, זה יצא, איך אומרים, מקוץ יצא פרח. אני רוצה בהזדמנות הזאת זה לבקש סליחה. אם אני איפשהו פגעתי בך, אם איפשהו, תשמע, זה התפרש לא נכון, עזוב שבסוף גילנו את האמת ושזה ככה היה צריך לקרות, אבל אותם הרגעים שחווית ושאני חוויתי, אבל אתה יותר, כי לא הבנת אף פעם למה זה באמת ככה, למה באמת לא נתן, עזוב שבסוף זה התפרש לטובה. ברור. אבל אני רוצה לבקש על זה סליחה, כי כל הגדולה של הבן אדם, זה לדעת להוריד את הראש איפה שצריך, זה כשצריך לבקש סליחה, זה לדעת לבקש סליחה. כי אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. אם היינו מלאכים, לא היינו נקראים בני אדם. אז אני רוצה לבקש לך סליחה ומחילה מקרב לב. ואני באמת אומר את זה. אם איפשהו בדרך נפגעת, אם איפשהו יכול להיות באיזשהו עניין אחר, לא יודע מה, אולי בכל המהלך של השנים נפגעת ממני,
אני באמת עשיתי את זה בלב טהור. אני אוהב אותך, אני מכבד אותך, אני מעריך אותך ואת הדרך שאתה מוביל, ובמקשה תסלח לי. קודם כל, אני רוצה להגיד שמחול, בכל דרך, לא משנה, יכול להיות גם, הנה, פתאום בשיחה נזכרנו, אני נזכרתי, והנה, הבנו שהיו פה עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, ולכן אני אומר מחול, וגם אני מבקש סליחה, כי לטנגו יש שתיים. ואני רוצה באמת, בלי לחשוב אפילו, תראה איזה יופי. עשינו דרך, התפצלנו לא טוב. אמנם זה היה נראה טוב, והיינו מדברים... אנחנו שידרנו טוב בעיני האנשים. עשינו יחסים רוסיה-אמריקה, למה? יחסים קרים, אבל מדברים. וברור שלא באותו רמה, אבל איפשהו בסוף יצא לטובה, איפשהו בסוף יצא מזה דבש, יצא מזה טוב, וזה רק הולך וגודל, ברוך השם. וההפך, עכשיו עשינו איזשהו חיבור ביחד, ומשם זה יכול לצאת פי עשר יותר טוב. אבל הדבר העיקרי שאני לקחתי בכל הדרך הזו, ש... מי ששומע אותנו ורואה אותך כדוגמה ורואה אותי ועוד אחרים שהוא מכיר, בשביל לעשות משהו גדול צריך לקחת ולהקריב כל כך הרבה, אם זה באישי, אם זה בבריאות לפעמים, אם זה במשפחה, אם זה ברצונות שלך. זה המסר שאנחנו חייבים להעביר פה, שם טוב. כי בסופו של דבר אנשים רואים תוצאה, הנה הוא הצליח. הבן שוכח את הדרך. הבן אדם עבר, לא גיהנום, אבל יש פה משהו שמשמח, שאומר... ככל שהבור יותר עמוק, זאת אומרת, אם אתה חופר בור, כביכול אדם מרגיש בבור, בחושך, בחושך, כי הבור יותר עמוק, יותר חשוך. אתה יכול להכיל כל כך הרבה דברים. הבניין שאתה יכול להיות יותר גבוה. אתה יכול לגדול. יסודות יותר חזקים. לגדול, ולכן אני אומר, לפני שנה, שנתיים, לא ידעתי לדבר עם נפש האדם, עם העובדים. היום כשאני מדבר עם עובד, אני קודם כל רוצה לשאול לשלומו, איך אצלו בבית. ברור שבבחינה עסקית זה לא אמור לעניין אותך. מה שדיברנו. אבל כן, כן חשוב להסתכל על הצד השני ולהבין מה קורה. ואני אומר, זה כל זה מהניסיון, מהמקום הזה החשוך, יש את האור הזה, ואני שמח שזכינו קודם כל לעשות את השיחה הזו. ואני מאמין שכל מי שיצפה בזה יקבל אולי אור קטן, אור קטן. אני גם מאמין שאנחנו נמשיך לעשות חייל, ואנחנו נזמן אפילו פה אנשים מהתחום. הייתי רוצה לשאול אותך, האם אתה רוצה להזמין מישהו בעתיד הקרוב, שגם אולי נמצא במקום הזה? אתה יודע, אחד הדברים שלמדתי כשנכנסתי לעולם העסקים האמיתי, זה לא שלא היינו, אבל ככל שאתה גודל, הוא אומר, תראה, כל מי שיש לו ידע, הוא רוצה דבר אחד, שידברו איתו. כי כסף, כולם רוצים ממנו, אשתו רוצה כסף, זה רוצה, הילדים רוצים כסף, העובדים רוצים כסף. כל מה ששואלים אותו זה מה, איפה לשלם, אבל כשאתה שואל אותו, איך הצלחת? מה עברת? הוא ירצה לספר לך בכיף, כי יש אנשים שרוצים לספר ולא יודעים איך. לא יודעים מה, למה. וזה מה שאנחנו רצינו, זה באמת לספר מה היה. לא רוצים לקבל מזה כלום, לא תמורת שום דבר. זה נטו להעביר את המסר הזה, כי זה יכול, כמו שאתה עשית איתי צעד קטן, לאן זה הלך? אנחנו עשינו צעד קטן עם מישהו, לאן זה הלך? ככה אדם יכול לבוא ולשמוע משהו קטן פה, בשיחה הזו, זה יכול לתת לו אולי ביטחון. ורציתי לשאול, אם יהיה אדם שירצה להתייעץ איתך, כי אתה היום בעולם הספרות, בוא ניקח את זה לעולם הזה, רוצה לשאול אותך שאלה, איך לעשות את הצעד? אתה תעשה את זה באהבה ותלווה אותו אפילו? זאת אומרת, זה משהו שאתה תיקח על עצמך כגב, כתיק, כמו שעשינו אנחנו. כמובן שגם אני אענה על זה, אבל איך להתחיל, מה לעשות, מה לחשוב באותו רגע, ולהיות איתו אפילו, זה משהו שאתה יכול לקחת על עצמך? אני אתן לך לענות על זה. אני קודם כל... מה אתה חושב? עליי? אני אגיד, אני אגיד שכן, אני יכול להגיד רק דבר אחד, שהשם שולח מלאכים ועזרה לכל אדם, כי הוא לא ייתן לו ניסיון שהוא לא יוכל לעבור אותו. אבל אנחנו באמת לא קיבלנו מוחשי את הדבר הזה. זאת אומרת, לא היה מישהו שליווה אותנו. היינו בערפל, בערפל מלא. ולפעמים גם אני, היה לי גם בריאותי, גם לך, ולא הבנו למה, כי בתכלס אין שום דבר בריאותי, זה בריאות הנפש. אז לכן אני אומר, ואני חושב שבטוח, אתה לא רק תגיד כן, אתה תכעס או אפילו תתבאס על השאלה הזו, שאם אדם יבוא וישאל אותך, האם תוכל לעזור לי, אז באהבה גדולה. אני לא רק שבאהבה... עם הכלים שיש. לא רק שבאהבה אני אעזור, אני גם ברוך השם התחלתי להתעסק בעולם הנפש. זהו, הייתי רוצה שתיתן את זה בדקה קצרה, על מה זה עולם הנפש, מה... תשמע, אני לא פסיכולוג, אבל בגלל כל מה שעברתי, קודם כל עם עצמי, וכל מה שאנחנו עוברים בחיים, כל החוויות, זה עניין אותי.
גם התזונה הטבעית, גם עולם הנפש. אני אספר סיפור בקצרה, בן אדם בריא כמו שור, הולך ברחוב, עושה הליכה, נופל ומת. מה ההיגיון? בן אדם בריא, אוכל טופו כל היום, רץ, עושה ספורט, יושב ב-10, קם ב-4, עושה הליכות, עושה הכל. אבל כשחקרנו את העניינים, הבנו שהנפש שלו הייתה פגומה. מה זה נפש פגומה? עבר צרות עם הילדים, לא היה לו למי לשתף. עבר צרות עם האישה, לא היה לו למי לשתף. עבר כל מיני משברים בחיים, שבסופו של דבר לא היה לו מי לשתף, וזה כמו רבינה, זה יושב פה, וזה לאט לאט הולך ויורד. דוחק, בתת מודע. דוחק ודוחק ודוחק, עד שבאדם הגיע, הגיעו מים עד נפש. בסוף בתוך ההליכה, טק נפל ומת. דום לב, התקף לב, הכל טוב, הכל יפה. אנחנו צריכים לדעת לעבוד היום, זה על הנפש. אז כשבאדם ירצה לעזוב את המקצוע הזה, ויש לו מספרה מצליחה, בוא ניקח רגע סיטואציה שהיא מעניינת. מצליחה וגם עושה כסף. עושה כסף, תשמע, לספר היום גבר, 50 שקל, 100 שקל תגיד, אתה יודע מה תגיד, תגיד 150 שקל, צפו את גבר והכל. אבל אתה עושה היום מחלקה, עושה היום גוונים, עושה היום עומרי, 1,500, 2,000. הנקודה היא זה לא הכסף גם, שם טוב. מה המשוואה? הנקודה היא שזה מה הוא יודע לעשות הכי טוב. מה, אתה עכשיו זורק אותו ללא מוצא? יפה, עכשיו דיברנו על הפן הפיננסי, ועכשיו זה הפן האומנותי, בן אדם אומן. גם הוא אוהב את זה. הוא אוהב את זה, ורגע, מה אני אעשה עם עצמי? רגע, אני אגיד להיות בעל הבית. 30 שנה אני עצמאי לעצמי, פתאום יבוא איזה ילד, יגיד לי מה לעשות? מה, אני אלך לעבוד במפעל? מה, אני אעבוד, אסדר קוקה קולה, אני אסדר בסופר, זה? זה מחשבות שעברנו. אז אם אתה שואל אותי אם אני יכול לתת לבן אדם הזה פתרון, אני לא יודע. אבל אני יכול לתת לו דרך, אני יכול לתת לו עצה. ואני יכול... מהניסיון. מהניסיון, ואני יכול להגיד שקודם כל זה יתחזק באמונה. כי אם אנחנו לא נתחזק באמונה, זה לא יעזור כלום מה שנעשה. זה הדבר הראשון. קודם כל תתחיל באלף בית. קודם כל סור מרע. סור מרע ועשה טוב. לפני שאתה עושה טוב, תסור מרע, סור מהדברים הרעים. לפני שאתה פותח ספר, אל תפתח, אבל תכבד את הטלוויזיה. יש לך משפט, אם אתה זוכר. אם אתה מבין את השאלה, זה 50% מהתשובה. אם אתה מבין את השאלה, זה 85% מהתשובה. יעני, אם אתה עושה מבחן ואתה מבין את השאלה, אתה יודע איך לענות. ברגע שאתה לא מבין את השאלה, לא משנה כמה תהיה גאון, אבל לא הבנת על מה אתה צריך לענות, אז אתה לא יודע. אז אתה לא יודע על מה, את התשובה, אתה לא יודע מה לענות. סור מרע. קודם כל תבין שאתה עושה רע, תסור משם. בדיוק, תסור. איך אני אתן טיפ בהזדמנות הזאת? בן אדם עובד עד 6-8. אשתו רוצה אותו בבית, הוא רוצה לעזוב את המקצועלות, סגור טריס עד 7. סגור טריס אחרי חודש עד 6.5. בזמן הזה תחפש לך דברים אחרים. סגור טריס עד 6, סגור טריס עד 5. מתחיל ב-9, תתחיל ב-9.5, תתחיל... תסגור את עצמך, סור מרע. בזמן הזה, עשה טוב. אבל ברגע שתגיד לא, אני אסגור עכשיו את המספרה, זהו. אתה טיפול, אתה תתייאש ותחזור להיות ספר נשים. זה לא המטרה, זה לא הנקודה. הנקודה היא לעשות משהו לאורך כל הדרך. וזה בסדר שזה לוקח זמן, זה לא משהו שצריך להיות ביום. וזה בסדר שזה לוקח זמן. חבר'ה, הכי חשוב בחיים האלה, זה הנפש. זה הבריאות. ברגע שנהיה שמחים, ונודה לבורא עולם על כל מה שיש לנו. פשוט ניקח יומה ונרשום את כל הטובות שיש לנו. אני נוהג לעשות את זה. בערב אתה יושב, מה השם עשה לי טובה היום? נשמתי, הבן שלי חזר מהבית ספר, הבת שלי חזר מהבית ספר. חשבון נפש. יכלתי זה. אתה עושה חשבון, אתה כותב הכל. אין כמו לכתוב. מדהים. ברגע שאתה כותב את הכל, ואז אתה כותב את הדברים גם השליליים. אתה לא תמצא הרבה. לעומת כל הטוב שהשם עושה לך, אתה לא תמצא הרבה, ואז אתה עושה חשבון נפש, תגיד רגע. מי אני שאני אכתיב לבורא עולם? מה השם אמר לי? שזה אסור? אסור לי לגוע באישה? אסור לי זה? אסור לי... יכול להיות זה מקצועות אחרים גם, כל אחד והתחום שלו. אני הולך עם בורא עולם. יש תחומים שהם אסורים. יש הרבה תחומים שהם אסורים. אבל לאו דווקא מקצועית, אפשר לדבר על זוגיות, אפשר לדבר על כל נושא בנושא הזה. אפשר לדבר על כל נושא, אמרתי לך, אם אנחנו נתחיל פה, יש לנו על זוגיות. אבל הטיפ בכללי בגדול, אני קודם כל אשמח להתראיין פה איתך עוד הפעם, היה לי ממש כיף. האמת כן. אני חושב שיש לנו עוד הרבה מה לדבר ועוד הרבה מה להעביר, אבל הטיפ הכי גדול זה, איך אתה מגיע לשבת הנפש, לפני שאני אוהב את רוני, אני צריך לאהוב את עצמי. ברגע שאני אוהב את עצמי, לא בקטע של... אגואיסטיות. איך זה נקרא? נרקסיסטיות. נרקסיסטיות. לא בקטע כזה. בקטע שאתה אוהב את עצמי, ברגע שאתה תהיה שלם עם עצמך. שלם. ואז אתה יכול להעביר את
הידע שלך, את המקצועיות שלך, את מה שאתה רוצה להעביר לבן אדם אחר והוא יקבל את זה. וברגע שאתה לא אוהב את עצמך ואתה כל הזמן לא שלם עם עצמך, אתה לא יכול להעביר מסר. אתה יודע מתי הבנתי את זה ממש? הרי אנחנו, כמו שאתה מבין, עושים קורסים עם ילדים, ואתה יודע, גם בתור אבא עדיין צריך ניסיון של שנים לעבוד עם ילדים, זה לא משהו שהוא פשוט. כל אחד בא מבית מסוים, כל אחד בא עם טראומות או דברים טובים. ואז היה איזה ילד בעייתי שלא רציתי אותו בקבוצה. כאילו ויתרתי עליו, לצערי, כן? לא אני, אבל בא אליי מישהי מהתחום שלנו, מהפסיכולוגיה, אמרה לי, רוני, תזכור דבר אחד, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. זאת אומרת, משם למדתי, רגע, מה היא אומרת לי פה? הוא לא אדם רע, רע לו פשוט עכשיו, אז הוא מביע את זה. אתה צריך להבין את ה... זהו. ואז כשלקחתי את זה ואני רואה אנשים איתי בסביבה שמדברים רע ועושים רע, ואני אומר, בוא נע, הם לא אשמים. יכול להיות שרע לו עכשיו איפה שהוא נמצא. צריך להבין. אז שמה מחזק את מה שאתה אומר. צריך להבין את זה קודם כל. בשביל להבין את זה, אתה צריך לחיות את זה. אתה צריך להסתכל רק על הטוב של הבן אדם השני. עכשיו בן אדם בא ויושב לך ומדבר איתך, על איך אשתו ככה ועל איך זה ככה ועל זה ככה ועל זה ככה. אתה חייב להכיל, להבין את הסיטואציה ולא לבוא וישר ולשפוט. אז הדבר הזה זה דבר שמצריך הרבה עבודה עצמית. עוד הפעם, מה שאני הייתי ממליץ, קודם כל לעצמי, קודם כל לעצמי, זה כל בוקר לקום ולהודות. להודות. תמיד אני אומר, הודיה, הודיה ועוד פעם הודיה. ברגע שאתה יודע להודות, אז אתה גם, השם ישלח לך. ברגע שהבן שלך, יש לך שתי ילדים. אחד בא כל הזמן מתלונן, מתלונן, מתלונן. אחד בא, אבא, תודה רבה. על מה תודה רבה? חיים שלי, מה עשיתי? לא עשיתי כלום, רק קמתי, אבא, תודה רבה. עובדה. על זה שאתה קיים, על זה שיש לי אבא. את הילד הזה, אתה תיתן אותה נשמה. לא של הילד השני, אתה לא תיתן. אבל הילד השני שהוא רק רוצה ורוצה ורוצה, ואף אחד לא אומר תודה, אתה נותן לו סוני, טוב. אתה נותן לו אוטו, רק זהו, רק זה? רק זה, זהו. מה נתת לי? אתה לא הלך חשק. אותו דבר זה גמר של השמיים. נכון, מידה כנגד מידה. באדם שאומר, אבא, תודה על מה שנתת לי, אבא, אני אוהב אותך, אבא, תודה, אבא, תודה. גם על מה שקיבלת מכה ביד, אבא, תודה. ברגע שאתה כל הזמן הודיה, אבל מה, זה הבן שלי, כל הזמן מודלים? אני עליי. אשפוך עליו שפע, שפע מאור העליון. כי בסופו של דבר זה הכל, אנחנו פה... אור אינסוף. אור אינסוף, אבל איך אתה תמיד אור אינסוף? כל מה שעכשיו אנחנו פה, זה אשליה, זה לא באמת קיים, אבל זה דברים ש... רבדים פנימיים יותר, זה לדבר על זה. רבדים הרבה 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 יותר נפשיים, בשביל להגיע למקומות ולדבר על זה, אבל... זה מקום אחר לגמרי. אוקיי, אז בוא נסכם שהיה... וואו. הייתה שיחה מאוד מעניינת. הוצאנו את הדברים, הוצאנו את הרגש, וזה גם הכל מצולם, למזלנו ולשמחתנו. ואנחנו נשמח להמשיך לעשות עוד שיחות כאלה מעניינות. ותודה רבה לך, שם טוב. נלחץ את ידך. תודה רבה לך, יקירי. שאין לנו בעזרת השם רק דרך הצלחה ואור ירוק. ואני מאמין שבזכות גם השיחה הזו, שאם הוא... לא אם. כשהוא יתפרסם, הוא ייגע באנשים שירצו באמת איפשהו לעשות את השינוי, או אפילו שתם ישמעו את זה. ישמעו ויבינו נקודות, ויראו שגם כשעושים מהלכים גדולים, רואים איזה קודם כל רק טוב. אבל זה מתחיל מצעדים קטנים. מצעדים קטנים. אתה לא יכול לקום בבוקר ולהיות מנכ"ל של חברה. אתה לפני זה צריך... אתה לא תוכל להכיל את זה. צריך לפני זה לעבור דרך. כמו שאמרת, אתה לא יכול ביום אחד, אתה לא תוכל להכיל את זה. הנפש לא חזקה שם. אני רוצה פה להגיד תודה רבה לך ולכל הצוות ולצלמים. תודה לצוות צ'פלין, תודה לבית כנסת תורת משה, לרב לוי אבזוב, ליצחק היקר שנתן לך להיות פה באמת, שהוא מחליף אותך בזמנים שאתה צריך להיות. ושרק נעשה חייל, ואנחנו רוצים לשמוע לא על 10-15 אברכים, על 100-200 רק במקום אחד, ושנעשה חייל בעזרת השם. תודה לשותפים שלי, לדוד טישנקו, לשלטיאל ארונוב, תודה רבה לצלם שלנו, לצלם שלנו אבי היקר, אבי, ולכל צוות להתענג באהבתך שגם אחראים לכל האולפן היפה הזה. זהו, יש לנו את זה, אבי? לחיים.